טוב, אז אנחנו בשיא הדרמה, ממש בנקודת הרתיחה של העימות בין משה לפרעה. 9 מכות כבר היכו במצרים, אבל המלך הוא פשוט לא מוכן לוותר. היום אנחנו הולכים לצלול לתוך הסיפור המכריע הזה, ממש מתוך ספר שמות. נפרק את המכות האחרונות וננסה להבין מה בדיוק היה צריך לקרות כדי לשבור סופית את פרעה ולהוליד אומה שלמה מתוך כל הכאוס הזה. וזאת באמת שאלת השאלות, לא? אחרי 9 מכות כל כך הרסניות, מה הפך את המכה העשירית, האחרונה, לקש ששבר את גב הגמל? מה גרם לפרעה לא רק לשחרר את העם, אלא ממש להתחנן בפניהם שיעזבו? בואו ננסה לפענח את זה ביחד. אוקיי, אז בואו נתחיל. הסיפור נפתח בהוראה שנשמעת על פניו כמעט חסרת היגיון. אלוהים שולח את משה לעוד עימות חזיתי עם פרעה, למרות שהוא יודע מראש, אבל ממש מראש, שהתשובה תהיה לא. אז למה? כי המטרה כאן היא לא רק לשחרר עם, המטרה היא לבנות סיפור. וזאת, אתם יודעים, זאת נקודה מהותית להבנה של כל הסיפור. התורה מסבירה לנו שהעקשנות של פרעה היא לא זאת הקלה, היא חלק מהתוכנית. כל סירוב שלו, כל מכה שבא בעקבותיו, כל זה נועד להפוך לחלק מסיפור מכונן, סיפור שיסופר מדור לדור, כדי שהמסר יהיה חד וברור. יש כוח אחד שמנהל את העולם. ואז מגיעה הזרה על המכה השמינית, מכת הרבה. אבל רגע, זה לא סתם הרבה. משה מתאר פה נחיל כל כך עצום, כל כך מפלצתי, שהוא הולך לחסות את עין הארץ. מה זה אומר? זה אומר שהוא יאפיל את אור השמש ויאכל כל פיסת ירק, כל עלי ירוק שמכת הברד השאירה. זה איום בקנה מידה אקולוגי פשוטו כמשמעו. וכמובן, האיומים האלה לא נשארים באוויר, הם הופכים למציאות. הארבע מגיע ומחלה את הארץ, ואחריו יורד חושך כבד על מצרים. אבל זה לא רק הטבע שקורס. גם חומת ההתנגדות של פרעה עצמו מתחילה להיסדק, ולא בדיוק מהכיוון שהוא ציפה לו. ופה קורה משהו באמת דרמטי. אנחנו רואים סדק ראשון בחומת ההתנגדות של פרעה. היועצים שלו, האנשים הכי קרובים אליו, פשוט לא יכולים יותר. הם ניגשים אליו ואומרים לו במילים הכי פשוטות, אתה לא רואה, הממלכה שלנו קורסת, מצרים אבודה. זאת הפעם הראשונה שההתנגדות למשה מגיעה מבפנים, מתוך הארמון. והטבלה הזאת ממחישה בצורה מבריקה את המבוא הסתום. תראו את הפער, משה דורש יציאה טוטלית, עם כולם, הילדים, הזקנים, הצאן, הבקר. הוא אומר בעצם, אנחנו לא יוצאים לטיול, אנחנו אומה שלמה שעוזבת. ומה פרעה מציע? פשרה, רק הגברים ילכו. אבל זאת פשרה שמשה לא יכול לקבל, כי היא בעצם משאירה את הנשים והילדים כבני ערובה. ואז, אחרי 4, מגיעה המכה התשיעית, וזאת מכה אחרת לגמרי, אולי המטרידה מכולן. זה לא עוד אסון טבע, זאת חוויה על-חושית, חושך מוחלט. לא סתם לילה, אלא אפלה כל כך סמיכה, שהתורה ממש מתארת אותה כדבר שאפשר למשש. מה עומד מאחורי המכה המסתורית הזאת? וכאן, הפרשנים הקדומים, חז"ל במדרש, נותנים לנו הצצה מדהימה אל מאחורי הקלעים. לפי הפרשנות שלהם, לחושך הזה הייתה מטרה כפולה ומתוחכמת. קודם כל, הוא הסתיר טרגדיה פנימית, מותם של אותם בני ישראל שלא רצו לעזוב את מצרים. ככה הם מתו בלי שהמצרים יראו ויללגלו. והמטרה השנייה, החושך הזה אפשר לבני ישראל להסתובד בבתי המצרים ולסמן את אוצרות הזהב והכסף כהכנה לבקשה שתגיע ממש רגע לפני היציאה. וזהו, פה זה מתפוצץ. זה רגע השיא של העימות. פרעה מושפל, מובס, מגרש את משה מהארמון ומשמיע את האיום הסופי והמצמרר הזה. הוא בעצם חורץ את גורלו שלו. ומשה עונה לו בלקוניות, כן דיברת. כלומר, אתה צודק, אני באמת לא אראה יותר את פניך. הבמה מוכנה למכה האחרונה. ודווקא בנקודה הזאת, הסיפור עושה תפנית מדהימה. במקום לעבור ישר למכה העשירית, התורה לוחצת על פאוז. בעודם עבדים, בתוך מצרים, בני ישראל מקבלים את המצווה הלאומית הראשונה שלהם. זה הרגע שבו הם מתחילים להפוך מעם של עבדים לאומה שיש לה חוקים, שיש לה זהות. תחשבו על הסמליות פה, זה פשוט מטורף. הם לוקחים שעה שהיה אליל מצרי, שומרים אותו 4 ימים מול העיניים הפעורות של המצרים, ואז שוחטים אותו ומורחים את הדם שלו על משקופי הבתים שלהם. כל פעולה פה היא אקט של אמונה, של התנתקות מהתרבות המצרית, וכל זה תוך כדי אכילה מהירה, בחיפזון, כאילו המזוודות כבר ארוזות ליד הדלת. אז מאיפה הגיע השם של כל הטקס הזה, פסח? זה בא ישירות מהפעולה האלוהית. המילה לפסוח פירושה לדלג, לקפוץ מעל. הרעיון הוא שאלוהים כביכול ידלג מעל הבתים שמסומנים בדם, ויקר רק בבתי המצרים.
הדם הוא לא קורבן במובן הרגיל, הוא סימן, הוא תמרור. אוקיי, אחרי שבני ישראל קיבלו את הוראות ההגנה שלהם, אחרי שהם ביצעו את טקס הפסח, הבמה מוכנה. מגיעה המכה האחרונה. המכה שתהיה שונה מכל מה שבא לפניה, ושתשבור סופית את הרוח של פרעה ושל כל מצרים. שימו לב לדיוק המפחיד של הנבואה. לא סתם בלילה, אלא כחצות הלילה, בנקודת הזמן המדויקת. והמכה הזאת היא לא מבדילה בין מעמדות, היא פוגעת בכולם, מבכור פרעה יורש העצר שבארון, ועד בכור השפחה שיושבת מאחורי הריחיים. אין אף אחד שחסין. זה מסר של שוויה מוחלט מול המוות. הפסוק הזה הוא פשוט מצמרר. הוא מתאר תמונה של אבל לאומי מוחלט, צעקה גדולה. המדרש אפילו מוסיף ומסביר שהיו בתים שבהם מתו כמה בכורות, כי לפעמים לאישה היו ילדים מכמה גברים שונים, וכל אחד מהם נחשב בכור לאביו. הטרגדיה הייתה טוטלית. והצעקה הגדולה הזאת במצרים מעדדת כל הדרך עד כס המלכות. זהו, פרעה נשבר, וברגע הזה מתחיל האקט הסופי של הדרמה, היציאה החפוזה, הכאוטית, מהחושך של העבדות אל האור של החירות. תקשיבו למילים האלה. אלה המילים של פרעה המובס, המלך שרק יום לפני כן איים על משה במוות, עכשיו קורא לו באמצע הלילה, מתחנן שהוא ייקח את כולם וילך, ואפילו, שיא ההשפלה, מבקש ממנו ברכה, וברכתם גם אותי. זה היפוך תפקידי מוחלט, שמראה לנו כמה עמוק היה השבר. וכדי שנקבל קנה מידה, התורה מציינת שיצאו כ-600,000 גברים בגיל צבא. עכשיו, אם נוסיף לזה נשים, ילדים וזקנים, אנחנו מדברים פה על אוכלוסייה של מיליוני אנשים. זאת לא בריחה של קבוצה קטנה, זאת תגרה המונית של עם שלם. התמונה הזאת הפכה לאחד הסמלים הכי חזקים של חג הפסח. החיפזון היה כל כך גדול שהם אפילו לא הספיקו לחכות שהבצק יתפח ויחמיץ. הם פשוט לקחו את העיסה כמו שהיא על הגב ויצאו לדרך. המצה היא לא רק מאכל, היא עדות חיה למהירות שבה נולדה החירות. ורגע לפני שהם עוזבים, קורה עוד משהו. בני ישראל מבקשים, שואלים, מהשכנים המצרים שלהם כלי כסף, זהב ובגדים. והמצרים, שרק רוצים שהם כבר ילכו, נותנים להם בשמחה. זה לא אקט של ביזה. זה מימוש של הבטחה עתיקה שניתנה לאברהם אבינו מאות שנים קודם לכן, שהעם שלו יצא ממצרים ברכוש גדול. זה סוג של פיצוי על מאות שנים של עבודת פרך. התורה מכנה את הלילה המיוחד הזה ליל שמורים, לילה של שמירה. וזה משאיר אותנו עם שאלה גדולה מהדהדת. מה זה אומר לשמור על הלילה הזה היום? איך הזיכרון של יציאת מצרים מעצב את הזהות שלנו, ומהם הערכים והסיפורים שכל אחד ואחת מאיתנו צריכים לשמר, כדי להבטיח את החירות שלנו ואת החירות של הדורות הבאים. תודה שהייתם איתנו.